שהייתי באתיופיה. מעולם לא שמעתי על ישראל. הגעתי לארץ ישראל כי ההורים שלי אמרו שאני צריך להיות פה. אמא שלי אמרה לנו שהיא תצטרף אלינו בהמשך, שהיא תבוא. בדיעבד לקח לה הרבה מאוד שנים עד שהיא הגיעה. עליתי לארץ בגיל 6 עם שני האחים הגדולים שלי, שאח הגדול בן 12 והאח השני בן 8. הגענו לפנימיה, פנימיה קטנה, כאילו ממש ממש משפחתית. וואו, לא הייתי פה כמה, כמעט 20 שנים. שלום, מה שלומך? בטח שאני זוכר אותך, מה? אתה נכנסת ב-84. 84. זה השנה של העלייה שלנו, נכון? כל זיכרונות הילדות ככה באים בבת אחת. אני זוכר שאחרי הלימודים שיחקנו גולות בחוץ, ולא יודע, כנראה שהשתובבתי, עשיתי משהו שהוא לא בסדר, המדריכה כעסה עליי ונתנה לי עונש להישאר בחדר. נכנסתי לחדר, החלטתי שאני לא מדליק את האור, יושב בחושך. ככה ישבתי לי עם דמעות בעיניים. ואני חושב לעצמי, אולי אם זה בגלל שאני לבד בארץ, אם זה בגלל שאין לי הורים שיגנו עליי. התחיל לבכות באמת בכי, בוכה ובוכה. משהו כמו אחרי 10 דקות, רבע שעה של בכי, אמרתי לעצמי, אוקיי, כאילו, בכית, סבבה, מה השתנה? כלום לא השתנה. אני עדיין בעונש, עדיין בחדר, עדיין לא יכול לשחק עם החברים, ההורים שלי לא בארץ עדיין. זה היה אחד השלבים שבו הבנתי ש... אם אני לא אקח את עצמי בידיים ואני אעשה לעצמי, שום דבר לא יקרה. עובדה שהורים לא בארץ ויש קושי, זה לא בסדר, אבל כאילו זה מה יש, ועם זה צריך להתקדם קדימה. בסוף י' ב', סוג של חשבון נפש שאני באמת עושה עם עצמי. אומר לעצמי, אוקיי, מישהו נסע בעול הזה של החינוך שלי, של מקום לינה, של כביסה, כאילו כל הזמן פשוט, שנראים טריוויאליים, הדמי כיס, הדמי נסיעות באוטובוסים. אני קיבלתי משהו ענק מהמדינה הזו. ענק. החלטתי שבדרך שלי להחזיר חזרה למדינה, שירות צבאי של לפחות 12 שנים. זה המעט שאני יכול לתת למדינה שנתן לי המון. צה"ל ושטחי לבנון מנהלים לחימה בחוליות של החיזבאללה. פרצה מלחמת לבנון השנייה. שבת בצהריים אני מקבל טלפון מהסגן שלי, עולים מחר ללבנון. אמרתי לאשתי, את ואני יודעים למה נשארתי בצבא, בדיוק בשביל הרגעים האלה. ולי זה היה טריוויאלי כאילו של עכשיו אני קם, נפרד ומקווה לחזור הביתה. נכנסנו באמצע הלילה לתוך הכפר. הולכים אחריי 40 חיילים. המשימה היא להגיע לאחד הבתים ולשלוט על הכפר. נכנסנו פנימה לתוך הבית. התחלנו לבצע סריקות. אחרי שעברנו מהמטבח לסלון, הודעתי לכוח שלי שאנחנו ממשיכים לתאר את החדרים. ועכשיו אנחנו באים להכניס ככה את הקנים בשביל לבדוק אם יש משהו בחדרים. שומעים צעקה של אללה ואכבר וירי מטורף. חזרתי אש ויריתי את כל המחסנית שלי לתוך החדר. חושך מוחלט תוך כדי הירי. נשקפתי הכי נמוך שאפשר, אז זכרתי לכיוון החדר, שמשם היה את הירי. אני יודע שיש לי אויב בחזית ואני הולך לטפל באויב, זה מה שצריך לעשות. הבנתי שאני כרגע הולך לאירוע שהוא מורכב. זה היה הקטע היחידי שהרשיתי לעצמי לחשוב על משהו לא קשור לקרב. אמרתי בלב שאני מבקש סליחה מאשתי, מסערה, על זה שאני יכול להיות שאני אעלץ אותה לגדל את הבנות שלנו לבד. ירו עליי. חטפתי שתי כדורים ברגל. האדרנלין היה כל כך גבוה שלא הרגשתי שום כאב. ידעתי שכרגע החיים שלי מאוימים מכיוון החדר ואני צריך לטפל באיום הזה. חטפתי מהר את המחסנית שלי, הוצאתי את הרימון שלי מהרמניה, זחלתי לכיוון החדר, זרקתי את הרימון לתוך החדר.
היה פיצוץ ושקט. זה גם השלב שבו הרגשתי שאני פצוע. גיבור שלי. בסדר, אני חושב לך לא, זה... כולם בסדר, כולם בסדר. זה חשוב. There is a house built out of stone. Wooden floors, walls, windows, cells. אני פה, אני חי ואני בסדר. Tables and chairs worn by all of the dust. אם יש משהו שהבטחתי לעצמי שאני לא אעשה אותו אף פעם, זה לא אשאיר את הילדים שלי לבד. שלא ירגישו בשום שלב בחיים שחסר להם או אמא או אבא. תמיד אפשר להחליט לאיזה כיוון לוקחים את החיים. אפשר להגיד שעשו לי, לקחו לי, רע לי, מר לי. אפשר להגיד, אוקיי, זה המצב כרגע. אני משתדל באמת להיות הכי טוב שאני יכול בכל מה שאני עושה. לא לוותר, אף פעם לא לוותר. שום דבר. לחלום, לרצות ולהגשים.